תודה רבה, יש לנו כמה דקות שאלות, אני מציע שאתה תשפוש את המשפטים ואני אחזור על השאלה. כן, בבקשה, שאלות למעצות, לעניינים שלנו. אני מתייחסת להרצאה של אופרה. רציתי להוסיף, דובר פה במידע ברשת, ולא הוזכר העניין של אמינות ותקפות המידע שאנשים מגיעים אליו. עכשיו, יש קריטריונים שונים בשביל זיהוי, ולא ניכנס לזה עכשיו. רק לגבי תחום הרפואה בלבד, קיים ארגון וולונטרי בעולם שנותן תו תקן לאמינות של התו. עכשיו, התו תקן הזה בודק בערך 20 קריטריונים על השאר אני רוצה להגיד משהו לגבי הגופים הרפואיים בארץ, הגופים המבטחים כמו קופות החולים ובתי החולים וכולי וכולי, למעשה רק הכללית נמצא את תו התקן הזה, וגם לא לפני הרבה שנים. אני די נדנקתי להם, גם לאחרים, אבל במקרה של הכללית בסופו של דבר הצלחתי. אני רוצה להגיד שהגופים הממשלתיים בארצות הברית, שהם ספקי מידע גדולים ומשקיעים בזה מיליארדים של דולרים בייצור מידע רפואי, לא מתביישים להשתמש בתו התקן הזה להוכיח אמינות, אז גם בארץ אני מקווה שהמודעות תגדל, ובפרט של הציבור שלא ישתמש במידע של מקורות שהם לא נבדקו. איך נקרא תו התקן? יש מיליון תוצאות. יש שאלות נוספות? בבקשה. כן, אבל תציג את עצמך מי אתה? לא? שמי ארז, ואני עובד במכון דוידסון, ואחר גם בסמי בליים, שזה אתר מוקדים במחלטה של השאר. אוקיי, השאלה שלי את אומרת שמדענים רוצים לדבר פידבק, אז השאלות שלך על התשובות שלהם. השאלה היא, אם יש אתכם מערכת של טוקבק עם אפשרות ליצור דו שיח בין המדען לבין ה... אז זהו, אני אגיד, אני לא מייצגת את התו השאר, אני להוראת המדעים, אני לא קשורה, אבל עשינו מחקר בשיתוף איתם כדי להבין מה קורה בעצם בהיבט החינוכי עם האתר הזה, כי זה אחד היהודים. אין להם את האפשרות, וזה, כמו שהראיתי, גילינו שכל התקשורת היא תקשורת תקיפה לחלוטין. שמצד אחד המדענים בכלל היו מאוד רוצים לזה, באמת, לא מתאים להם משהו, למרות שיש באתרים של רפואה ובכלל הם לא רצו. מצד שני, הם כן אמרו שהם מוכנים לקבל איזשהו משוב, ועקיף, כלומר, זה תהליך שדרך אגב בהמלצות שהמלצנו לאתר מאוד פשוט. יש תמיד הפונה מקבל תשובה, שיכתוב ויגיד עד כמה מתאימה לו או האם הוא רוצה עוד הסבר. וזה איכשהו שיעבירו גם למדענים כדי שיידעו לפעם הבאה, וזאת הייתה ההמלצה שלנו. מעבר לזה משהו ישיר. אצלנו באתר יש, אם בשאלת המומחה של מכון ויצמן, יש קשר ישיר, זאת אומרת אפשר אפילו לקיים דיאלוג, ואם לא מוכר זה כאילו ממשיכו להתחדד. וגם השאלות גם לא עקיפות, אלא מוגשות, זאת אומרת, הכל גלוי. זאת אומרת, השאלות מוגשות שם על מין פורום שעולה, ונהנות מיד. אני רק יש הרמה של האנשים שלא עונים פגישו לה, שזה מה שאני רציתי להגיד, אולי זה לא היה מספיק ברור. מה שמדובר באתר בשער, וזה המיוחד שלהם, מדובר בחברי סגל מהבכירים ביותר. כלומר, פאקולטי ממבר מהבכירים ביותר בתחומים שלהם, שכולם עושים את זה בהתנדבות. זה המיוחד שלהם, אולי לטוב, אולי לרע, אם בגלל המתגרה, במחאות, בגלל מגבלות הזמן, אבל הרעיון הוא והמומחים שנקרא ברמה הגבוהה ביותר. לא קיימת, לא. ולכן לא קיימת תקשורת שלנו. שאלה נשמעת, כן, בבקשה. גם לך יכול להגיע עם המיקרופון. אני ארעד סגל מרקול לתקשורת, ועניין אותי מאוד על הנציגים שלכם במחקר, שראו ש... זה יותר קרוב.
שיראו שיש אחוז מאוד גבוה של תלמידים ששואלים שאלות שקשורות לשיעור הבית שלהם. אבל מעניין אותי האחוז שלא קשורות לשיעור הבית שלהם, מה המוטיבציות שלהם. איזה סוגים של שאלות הם שאלו, האם זה גם סוג אידיאולוגיה, ומה האופי שלהם. לא יכולה להחליט, אבל במחקר הרחב יותר שעשתה רנה, דברים מרתקים, חלק שואלים שאלות באמת, שעולים להם אחד כמה לא תופעת, וכל מיני שאלות שמעניין אותם, וגם רוב השאלות הן במוטיבציה חיצונית, עוד שאלה? שאלה אחרונה? טוב, אני בתור רפי, אתה רוצה לשאול? לעיתון הזה יש לה בשער, יש זה לרפואה, אתה בטקן. לא, אבל יש להם פיקים שלפני תחילת הלימודים, שואלים ברוב, הפיקים הגדולים הם דווקא בתקופה שצריכים לסור את הדברים. אז זה נחל, זה הסתר. אבל אני רוצה, אני שואל לי 3 דקות, ובתל המסעות האקדמית אני גם יושב ראש וגם מגיב. אז בתור מגיב, ובאמת את ההזדמנות לקרוא חלק מהמאמרים לפני היום. ורציתי לראות מה מחבר בעצם את 3 המציגות שלנו. קודם כל, ציירתי לעצמי עיגולים. העיגול הגדול הוא מיפוי התקשורת של יעל, שבעצם חוקר את המיפוי, איך כל התקשורת מוצגת במדיה השונית, שהוא באמת תנאי הכרחי כדי להמשיך לחקור יותר לעומק. אחר כך בא המחקר של אופרה, שבעצם עסק באוריינות. ואני חושב שמה שאהבתי במיוחד במחקר של אופרה, זה הזיהוי של הבעיות של האוכלוסיות שהכי צריכות את השירותים האלה, אבל יש להם בעיה גם של אוריינות נמוכה וגם בעיה של נגישות. לא רק אוריינות נמוכה, יש גם בעיות נגישות פיזיות שהתייחסת אליהן, ואני חושב שהנושא של ההנגשה והאוריינות, חקר האוריינות, ואיך להגיע לאוכלוסיות שמתקשות להשתמש באינטרנט כדי להגיע למידע, אני חושב שזו תרומה חשובה של המחקר של אופרה. במחקר של משה, קראתי גם את המחקר, לא רק את המצגת, ושם זיהו את החשיבות בשאלות, שהתלמידים ככל שהם חקרו יותר, רצו לקבל תשובות שהיו יותר רב-תחומיות. ככל שהתלמיד מעמיק יותר בתקשורת עם משה, הוא רוצה לקבל תשובות הרבה יותר מורכבות, שנוגעות לא רק, אבל הרבה יותר לבדים, שמקשרים הרבה יותר תחומי מדע, ולא דווקא בתחום הביולוגיה. אז אם מתחיל בביולוגיה, אז בסוף הוא עשוי לקבל תשובות גם מתחום הכימיה ומתחום מדעים אחרים, וזה הטרנד שהולך ומתפתח בשער. בשער הוא בעצם יותר הסאבסט השלישי, העיגול היותר קטן של האוריינות, כי גם אתם עוסקים באוריינות, ואוריינות שלומדת את הדינמיקה שבין המדען לבין שואל השאלה, במקרה הזה בתחום החינוך והתלמידים, אבל לדעתי אפשר בהחלט להסיק מהתקשורת, בחקר התקשורת, הדינמיקה בין המדען לשואל השאלה, כדי באמת להשתמש בתובנות גם בתקשורת בין מדענים ובין קהלים אחרים. אני חושב שגם הנושא הזה מאוד חשוב, כך שבהחלט שלוש מהפרזנטציות המאוד מעניינות שהוצגו פה בעצם מכלול אחד, ואני רוצה להודות לשלושת המציגות על ההנאה שהייתה לי.